שלום, תראו מה הגיע לארץ. גלידה של תיאודור. אז אף פעם לא טעמתי את השוקולד הזה, אבל תמיד ראיתי אותו. עם הסמל של הפיל. אז תראו איזה גלידה יש לנו. שוקולד ואגוזי לוז. אז אין לכם פה מה לקרוא. יש לנו פה קקאו רק. ולא מבינה מה כתוב פה. אין אנגלית גם. טוב, אז בוא ניתן. עשו פה את הפיל, איזה מי. וואו, זה נראה טוב. וואו, מלא חתיכות, תראו איזה גדלים. בדרך כלל זה שבור קטנצ'יק. וואו, טוב. בוא ניתן. לדעתי זה יהיה שוקולד מריר. למה נראה לי קקאו ככה? בוא ניתן. בטח זה כאן שזה מצלם לכם. כן, יש לנו כאן גלידה שוקו קקאו. מרגישים? מצופה בשוקולד. תראו. עכשיו גם שוקולד מריר קצת. ואגוזי לוז. האגוזים ממש ממש טעימים, קראנצ'ים. גדולים, אפילו לא היה לי בגלידה או בסוג שוקולד חתיכות כאלה של אגוזים. ממש מרגישים את האגוזים פה. ויש את השוקולד, ממש טעים, חזק. והגלידה בפנים. אם זה היה וניל בפנים, הייתי נראה לי יותר אוהבת, למה יש פה פשוט מלא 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 שוקולד. וסך הכל נראה לי למי שאוהב שוקולד מריר עם אגוזים, ממש אוהב את זה, אני פחות אוהבת שוקולד מריר. אני אוהבת שוקולד חלב ולבן. וסך הכל, האגוזים ממש טעים. זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!